Dom Continental 900 Heavy, Ben Gurion Tower. Number 1, runway 30, report final. Report final, Continental 90. גל מ-354. 354. ברשותך אני רוצה להציע לכם משהו. מזג האוויר הוא די בסדר ומאוד נוח לבוא לגישה המתוכננת לפי הדפית, לצאת מבן גוריון VOR בנתונים שמוכתבים בדפית. הוקטורים שאתם עושים לנו לפחות לא עזרו. Lal 354 copied and we just shifted runways for landing runway 30. זה עניין אחר, אבל אם עושים ILS על 2.6 ויש דפית מסודרת, מאוד נוח לבוא עליה, זה מאוד מסודר. אוקיי, זה תלוי רק פשוט במידה ויש עננים ויש צורך לעקוף אותם, אז יש צורך במתן וקטורים. במזג אוויר ללא עננים עם רוח חזקה והגבלה בראות, אתה תעשה את זה לפי הדפית. נכון, אבל אני אומר לך, אני הרגע באתי משם, אין עננים, בוודאי שלא אחרי בן גוריון VOR, וההכוונה שאתה נותן, follow radio 060, ועד שאתה נותן לי להנמיך ל-3000, זה הכל מוגדר בדפית, אני עוקב על הרדיו הזה לפי הדפית, מנמיך ל-3000 ב5 DME לפי הדפית, אתה מפריע לעצמך בעודף אינפורמציה שמעסיקה אותך. אתה בהחלט צודק, אנחנו... אני לא הייתי מעורב במקרים האלה, אבל אני אדבר על זה. תודה ושבת שלום. גם לך. Continental 90 on final for runway 30. Continental 90, wind 240 degrees, 12 knots, runway 30, clear to land. Runway 30, clear to land, Continental 90. Dom Continental 900 Heavy, Ben Gurion Tower. Number 1, runway 30, report final. Report final, Continental 90. גל מ-354. נכון, אבל אני אומר לך, אני הרגע באתי משם, אין עננים, בוודאי שלא אחרי בן גוריון VOR, וההכוונה שאתה נותן, follow radio 060, ועד שאתה נותן לי להנמיך ל-3000, זה הכל מוגדר בדפית, אני עוקב על הרדיו הזה לפי הדפית, מנמיך ל-3000 ב5 DME לפי הדפית, אתה מפריע לעצמך בעודף אינפורמציה שמעסיקה אותך. אתה בהחלט צודק, אנחנו...
גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לישראל. נחתנו זה עתה בנמל התעופה בן גוריון שליד תל אביב, השעה היא 2:40, מזג האוויר מעונן 24 מעלות צלזיוס. אנא יישארו יישובים כל עוד השלטים מעל ראשיכם מוארים, וזכרו כי העישון במטוס ובסביבתו אסורים בהחלט. אנא נקטו משנה זהירות בזמן פתיחת התאים שמעל ראשיכם על מנת למנוע נפילת חפצים ופציעות. נוסעים אשר זקוקים לעזרה מתבקשים להישאר לשבת. בזאת מגיעה טיסתנו לסיומה, אנו תקווה שנהנתם. בשם חברת אל על והצוות, שלום, תודה, יום טוב לכולם וחג שבועות שמח. Ladies and gentlemen, welcome to Israel. We've just landed at Ben Gurion Airport near Tel Aviv. The local time is 2:40 p.m. The weather is partly cloudy, 24 degrees centigrade. Please remain seated as long as the seatbelt sign above your head is illuminated. May I remind you that smoking in or around the aircraft is not permitted. Please take particular care while opening the overhead bins in order to prevent falling objects. Passengers who do need assistance, please remain seated. This brings our flight to an end. Trusting you enjoyed it. It was a pleasure having you aboard today, and we are looking forward to see you again on one of our future flights. On behalf of Al and the crew, thank you for flying with us. Have a nice day and happy holiday. That's 354 cockpit, and we just shifted runways for landing runway 30. זה עניין אחר, אבל אם עושים ILS על 2.6 ויש דפית מסודרת